שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח מעולה ללא אפייה. המצרכים הם 400 גרם שוקולד מריר, 200 גרם אגוזים, 200 גרם בוטנים כלואים, 200 גרם סומסום, 9 כפות דבש או חלב מרוכז, 4 כפות שמן וקוקוס לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את הסומסום ומערבבת כל הזמן עד לצבע כהה יותר. אני שמה את הסומסום במעבד מזון וטוחנת. ושמה בקערה. אני טוחנת את האגוזים. ומוסיפה לקערה. אני טוחנת את הבוטנים ומוסיפה לקערה. ומערבבת. אני מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. אני לוקחת מעט מהתערובת ומהדקת בידיים. אם התערובת מתפרקת, תוסיפו עוד כף דבש ותערבבו היטב. ומניחה בצד. אני משמנת תבנית בקוטר 20x20. אני שמה בתבנית נייר אפייה. אני חותכת את פינות נייר האפייה ומיישרת בתוך התבנית. אני שמה את התערובת בתבנית ומיישרת. בעזרת כוס אני מהדקת את התערובת לשכבה ישרה. אני שמה סיר קטן על הגז על אש בינונית, שמה 2 כפות שמן
מוסיפה 200 גרם שוקולד ומערבבת עד שהשוקולד נמס. אני יוצקת את השוקולד בתבנית ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה למקרר לרבע שעה. אני שוב שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית. מוסיפה 2 כפות שמן ו200 גרם שוקולד. ומערבבת עד שהשוקולד נמס. אני מוציאה את התבנית מהמקרר, שמה קרש חיתוך מעל והופכת. ומקלפת את נייר האפייה. מחזירה לתבנית. אני יוצקת את השוקולד בתבנית ומיישרת לשכבה אחידה. אני מפזרת מעל קוקוס. מכניסה למקרר לרבע שעה. אני מוציאה את הקינוח מהתבנית ומניחה על קרש חיתוך. אני שמה סכין חדה בקרוס עם מים רותחים ומייבשת את הסכין בעזרת נייר סופג. אני חותכת בעדינות. כל חיתוך שימו את הסכין במים רותחים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.